ליל השישה באוקטובר, 12 בלילה, קצין המודיעין של פיקוד הדרום לא רגוע, אפילו נסער. לפני שעתיים וחצי נדלקו הסימים ברצועה. עכשיו כבר מגיע סימן דרמטי הרבה יותר, שבמגבלות הצנזורה ניתן רק לומר שהוא אמור להדליק את כל הנורות האדומות. הערב אנחנו חושפים את השיחות הליליות הדרמטיות, שיחות שממחישות היטב את העיוורון, שלא לומר השעננות של הבכירים, בלילה הגורלי ההוא. הקמן, א', מתחיל להציף את החששות מהתמונה שהולכת ומתגבשת, מנסה להאיר את המערכת. הטלפון הראשון שלו הוא לעוזרו של ראש אמן, אבל זה לא גורם לחליבה לקטוע את חופשתו באלת. הטלפון השני הוא למפקדו, אלוף פיקוד הדרום. בעקבות השיחה הזאת, פינקלמן יוצא מביתו בצפון, מגיע לפיקוד ומעדכן את הרמטכ"ל. קצת אחרי 3:00 לפנות בוקר, עכשיו מתחילה התכתבות וואטסאפ עם האיש שמחזיק בידיו את תמונת המודיעין של מדינת ישראל, מפקד 8200, יוסי שריאל. א' אומר לו, יש פה אירוע חריג מאוד, יש העלאת כוננות בצד השני, השאלה היא למה? הוא מפציר בשריאל לקבל מידע מודיעיני ממערכת טכנולוגית חשובה במיוחד שמספקת כבר כמה שנים מידע דרמטי על חמאס. שריאל בודק ומגלה שכבר כמה שעות המערכת הקריטית הזאת לא פועלת. א' ממשיך להתעקש, אז תקפיץ את מי שצריך מהבית, אני חייב להבין מה קורה. שריאל משיב לו, ייקח כמה שעות אבל בסוף נצליח להבין. רק 4 שעות לאחר שהמערכת הפסיקה לעבוד, ב-8200 מקפיצים את החיילים, אבל זה כבר מאוחר מדי. כשהיא חוזרת לפעול, השעה כבר 6:30 בבוקר. אנחנו חושפים שגם חיילים ב-8200 מזהים אירועים חריגים ברצועה, אבל הם לא מתקשרים לאיש, אלא שולחים במהלך הלילה 6 מיילים שונים ליוזר לא רלוונטי. גם זה לא משנה את הערכת המצב. בכלל, לאורך הלילה כולו אין אפילו הערכת מצב אחת, לא ב-8200 ולא באמן. עכשיו, השעה כבר 5:00 בבוקר, קצין המודיעין א' לא מוותר, הוא עושה עוד שיחה. הפעם על הקו, ראש חטיבת המחקר באמן, עמית סער. הוא מעדכן אותו על הסימנים המעידים מעזה, מביע דאגה רבה ממה שעלול להתרחש. אלא שסער מרגיע אותו. זה לא מלמד על התראה, הוא אומר לו. העיוורון והשעננות האלה לא החלו בשישה באוקטובר. הקונספציה שדחקה ידיעות מודיעיניות חשובות הצידה מלווה את גופי המודיעין כבר שנים אחורה, בעידוד נמרץ גם של הדרג המדיני. אותו מסמך חומת יריחו, בעצם שם הקוד הצהלי לתוכנית של חמאס. יותר מ-20 פלוגות נוח'בה שמתוכננות לפרוץ בנקודות גבול רבות. מה שעתיד היה לקרות ב-7 באוקטובר. כך חמאס מתכנן ומבצע פשיטה לעומק השטח הישראלי. תוכנית חומת יריחו נכתבה באוקטובר 2021, לפני פחות מ3 שנים. באפריל 22, 8200 הצליחו לשים את ידיהם עליה. זו תוכנית שמשמעותית, אסטרטגית, פקודת מבצע שסינואר גיבש אותה, כוחות, משימות, יעדים, מי יעשה מה, באיזה לוחות זמנים. למרות שזו תוכנית מפורטת של חמאס לפלישה המונית למדינת ישראל, באמן לא הבינו את גודל האירוע. מגיעה ידיעה שמערערת על קונספציה בסיסית שאומרת החמאס מורתע. אז אני לא אבדוק אותה לעומק? אתה חייב לבדוק אותה לעומק. הערב אנחנו חושפים מי הכיר את התוכנית, אבל בעיקר מי שמע עליה לראשונה רק שבועות לאחר השבעה באוקטובר. כל בכירי אמן הכירו אותה היטב, גם פיקוד הדרום ואוגדת עזה. אבל שימו לב מי לא. הרמטכ"ל וסגנו, כך גם ראש אגף המבצעים וראש חטיבת המבצעים, האנשים שהיו אמורים להכין את הכוחות למלחמה שבפתח. ראש הממשלה ושר הביטחון לא הכירו, גם ועדת חוץ וביטחון. אין לי מה לומר, זה נראה לי מוזר ביותר. אין לי הסבר סביר למה לא להפיץ תוכנית כזאת. צריך להעביר את התוכנית ואפשר לכתוב עליה איזה הערות שרוצים, אבל את התוכנית צריך להעביר. אני חושב שזה חמור מאוד. מגיע לך מידע שאתה לא יכול להתעלם ממנו ברמת אמינות גבוהה. אתה צריך לפעול. גם בכירי חיל האוויר לא קיבלו את תוכנית חומת יריחו. אז איפה הייתם בשביעי באוקטובר? תראה, אומרי, הסיפור הוא כזה. אנחנו מגיעים לשביעי באוקטובר, כשאין באמת תוכנית כוננות ותוכנית מבצעית
שנותנת מענה לתוכנית מבצעית של הצד השני, בדמות תוכנית יריחו, או איזה שם שנתנו לה, ובעצם זה המקום שבו מתחיל הכישלון. זה נובע ממודיעין, הערכת מודיעין. אנחנו יודעים לעבור מאוד מאוד טוב למצב צבירה של מלחמה. זה חיל שיודע להפעיל כוח מהר. הוא יודע להטיל את הכוח שלו הכי טוב בתוכניות מוכנות מראש, כי הוא פשוט מכונה אדירה. אבל כדי להפעיל אותו, צריך להפעיל אותו נכון. אם אין את המודיעין, אז האש, אתה לא יודע איפה לשים את האש, ואתה נתקל בסיטואציה שאין אליה מוכנות. עכשיו מתברר שבחיל האוויר לא ישבו בחיבוק ידיים. כמה חודשים לפני השבעה באוקטובר, מפקד החיל וקציני המודיעין שלו הרגישו שתמונת המודיעין שהם מקבלים חסרה. בכיר בחיל האוויר אמר לאנשי אמן, 8200 הפכה לאפסנאות, שומרת לעצמה את המודיעין, את הניתוחים והמחשבות. בעקבות התלונה החריפה מתקיימות כמה פגישות בין בכירים, שם מגבשים תוכנית לשיתוף פעולה מודיעיני. הפגישה האחרונה כשבוע לפני מתקפת חמאס. זה לא אירוע הגנת גבולות, זה 60 אירועי הגנת גבולות, כשאין כוח יבשתי שמפעיל את הכוח האווירי. אני לא יודע להגיד את הרכבים האלה. אנחנו רואים מלא מחבלים, לא יודעים מחבלים, אבל חיילים על צנטרים. הפלישה תופסת את חיל האוויר בהפתעה מוחלטת, ומעולם לא התכונן לתרחיש כזה. הדברים שאני ראיתי שם בשביל העשירי היו מסמרי שיער. אנשים היו יצירתיים ככל שהם יכלו. מהפעלת מטוסי קרב בצורה מטורפת עם חימושים בשטחנו, הכי טוב שידעו לעשות. ועד סיוע קרוב עם מסוקי קרב עם תמונות וואטסאפ. כשמפקד חיל האוויר שכלל לא שותף בשיחות הליליות של השישה באוקטובר מגלה שבידי אמן הייתה התוכנית המפורטת של חמאס, הוא זועם. גם אחרי סדרת הפגישות עם בכירים באגף המודיעין, אף אחד לא חשב לחשוף בפניו את חומת יריחו. איך השביעי באוקטובר היה נראה אם חיל האוויר היה מכיר את תוכנית חומת יריחו, מתכונן אליה? מה שהיה קורה בשטח, hopefully, זה שהאויב לא היה מצליח לחצות קו. חימושים היו מוטלים בזמן, במקום, והפרצות לא היו נפרצות. איך זה נראה שונה למשל כשחיל האוויר יש לו תוכנית, סדורה, תרחיש ייחוס של פלישה של כוח רדואן? אנחנו שנים מחזיקים פקודות מהסוג הזה לכל החזיתות, כולל רדואן, כולל אחרים. אנחנו מאוד מוכנים לדברים האלה. איפה שיש פקודה, חיל האוויר יודע בקבועי זמן מאוד קצרים להחזיק את הכוננויות ואת החימושים על המטוסים. ועצירה של ההתנפלות הזאת מהצד של האויב בצורה מאוד יעילה. בעזה יש פקודות כאלה, אבל לא לתרחיש הזה. יש חדירה ליישוב, אולי עם הטעיה אחת, אולי עם שתיים, דברים מהסוג הזה. משהו של 60 נקודות חדירה פחות או יותר, אין תרחיש כזה, לכן אין פקודה כזאת. ישראל מודיעה שמוחמד אף חוסל בתקיפה הישראלית בח'אן יונס. היום הודיע צה"ל רשמית, המעגל נסגר. לא רק חיל האוויר מגיע להישגים מרשימים במהלך המלחמה הזאת. המודיעין האיכותי והמדויק שמספק את 8200 הוא כמעט בלתי נתפס, והחיסולים האחרונים של הבכירים הם רק חלק קטן מההצלחות האלה. אבל לצד ההצלחות, ב-8200 כבר מצויים בעיצומו של בדק בית עמוק. איך מי שנחשבת לאחת מיחידות המודיעין הטכנולוגי הטובות בעולם, כשלה בתפקיד הכי בסיסי שלה. במשך שנים חיו ביחידה את טראומת מלחמת יום הכיפורים. על כל לוח נכתבה בענק מטרת העל, לספק התראה למלחמה. אבל השנים חלפו, ומהפכת הטכנולוגיה שינתה את עולם המודיעין. ב-2011 ההתראה למלחמה פינתה את מקומה לעליונות מודיעינית. 8200 יש לה חובת התראה. והמילת התראה צריכה להוביל את העשייה. הדרישות מ-8200 הלכו וגדלו, לא רק להתריע, אלא להביא מודיעין לתקיפה, למטרות, לחיסולים. כמות המידע שהגיעה הפכה מטורפת. התחילו להשקיע פחות בניתוח המידע, בלתת התראה, ולדפוק על השולחן כשלא מתייחסים, ויותר הפכנו יצרן מידע שמעביר אותו הלאה. השינויים האלה הביאו לתפיסת אחריות מופחתת שלנו, וזו בעיה דרמטית. בסופו של דבר, אנשי 8200 אלה שנמצאים הכי קרוב למידע, וחלק מתפקידה של 8200, זה לא רק לספק את המידע, אלא גם לתת ניתוח. אם היא רואה במידע, זה משהו שיש בו איזה מימד הרתרתי, היא צריכה להזעיק את המערכת ולהגיד, יש מידע הרתרתי.
כשיוסי שריאל החל לפקד על 8200 לפני 3 שנים, בבסיסי היחידה נתלו שלטים חדשים עם מטרות היחידה שהשתנו. המילים התראה ומודיעין נעלמו לגמרי, לטובת עליונות הפעולה בממד הסייבר. בחזון היחידה גם חיזוק החוסן החברתי של מדינת ישראל. את תפקידי הליבה מחליפה רשימת ערכים ששריאל יצר, כמו תואר הנשק בעידן הדיגיטלי, איך כן, והאמונה באדם והזכות השווה להיות שונה. כן, חסרה מילה. לא יודע, הייתי מנסח את זה אחרת. מה התפקיד של 8200? יחידת איסוף מרכזית להתראה ומודיעין. אבל שתי המילים שאמרת עכשיו, התראה ומודיעין, לא מופיעות בחזון ובייעוד של 8200. אני חושב שזו תקלה חמורה. היא לא יחידת סייבר מרכזית. סייבר הוא כלי, סייבר הוא אמצעי, ובייעוד צריך להיות ברור בשביל מה הוא עושה את האיסוף. וזה אומר בשביל התראה ומודיעין. אגב, את שמו של מרכז ההתראה והמודיעין, הלב הפועם של 8200, שריאל החליף למרכז אמני המידע. הייתה סיבה לשם הזה. המרכז החזיק 85% מהמודיעין של ישראל, יש לו אחריות עצומת, תעודת הביטוח של מדינת ישראל מאסונות. אני מניח ששמות מחלחלים מטה לחיילים ששכחו מה המטרה. יחידת ההתראה, כך הם רואים את עצמם, יחידת ההתראה המרכזית. המילה התראה לא מופיעה היום בחזון ייעוד. אני יודע שהם הסירו את המילה התראה, וזה טעות. אני מקווה שהם יחזירו אותה למקומה הראוי. מפקד 8200, אני מעיר אותו בבוקר, מה התפקיד שלך? אני אחראי על התראה של מדינת ישראל. נקודה. זה מה שהוא צריך לעשות.